ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה עבודה. מחנה קיץ 2026 מחנון המדינה שבדרך. אני נכנס למחנון והכל פה שיגעון, שחור לבן זורם בדם, התרגשות אני לא נרדם. אז קבלו את כל הצוות, בוא נתחיל במפקדים. רוני ושקד אדירים, המלווים פה תותחים אצלי. ההדרכה פה אגדה, רציונל משוגע, איזה מורלים אווירה. בים לא נרגע, 6 ימים כולם באים לנאות קדומים, החניכים שרים, כולם קופצים. מחנון שנות ה-20, תייר מרעידים את המחתרת מקימים. שחור לבן, אימפריה בלגן, תחרות בריאה, כולנו משפחה. בלפור מכריז על מדינה, אליעזר בן יהודה מחיה את השפה. בטיחות שומרים עליי מכל משמר, מים נעליים ואני נזהר. רוח שומר המרחב בטוח, את זה אני יודע מהאירוע. הפעילים הם אלילים, תייר מקשקון, שחור לבן, חדר נושא בהצגות, שחור לבן, מחנאות בוא נתהדק, למדינה, מדינה. החניכים שרים, כולם קופצים. מחנות שנות ה-20 בהסתדרות עובדים והתאגדו מדהימים. שחור לבן, אימפריה בלגן, תחרות בריאה, פרגון ואהבה. אז בוא נציג את הסניפים של מחנות שנות ה-20. התחלנו תלמי יוסף וברחן, קיבוץ אייל ושירה, יסוד המעלה בנחמיה, עולותיי משוגע, בית הלוי דקל, סניף ישר והשלושה, כל הקצוות על המפה, המדינה שבדרכה. שנות ה-20 כולם רוקדים ונהנים, שנות ה-20 כולם קופים ומרימים. היידה שנות ה-20, אז יאללה בוא נחנק, אימא לאיזה התרגשות. אליי, להסתכל אליי, ו...